האם יש חיוב לאכול את סעודת שבת דווקא לפני חצות או לא? מהרמב"ם משמע שצריך לאכול את הסעודה לפני חצות, ולכן האור לציון מביא שמשמע מדברי אריזל להחמיר לאכול לפני חצות. אולם, אם אדם לא הספיק לסעוד קודם חצות, הוא יכול לאכול גם לאחר חצות. המשנה ברורה מביא שאין מה להחמיר בזה בכלל, כל עוד שהוא שתה קפה לפני התפילה או משהו שזה מראה שהוא לא צם, עדיין יכול את הסעודה, לאכול את הסעודה בנחת לאחר חצות. ברוך אדוני לעולם.